ערב טוב סרגי, איזה כיף שאתה מצטרף אליי. סרגי, אל תשכח ללחוץ על הריקווסט ואז אני אוכל לצרף אותך לשידור. סימונה, הצופה הקבועה שלי, איזה אלופה, סימונה, כל הכבוד. סימונה, אני מקווה שאת עושה כושר, מתאמנת, גם עם הנכדות. פולי, מתעמלת אומנותית אולימפית מאולימפיאדת לונדון 2012, מאמנת כושר אישית, כדאי לכם לפנות אליה. נאמבר 1. אלדו, how are you, Aldo? It's good to see that some followers are already with us. יפה מאוד, הליכה 5 קילומטרים זה מצוין. אני בינתיים מחכה לסרגי ריכטר שיצטרף אליי, הקלה האולימפי שלנו. הנה הוא כבר איתי, בואו נצרף אותו. הלאה, נועם בירגר. אהלן. היי, סרגי, מה נשמע? בסדר גמור. בוא, רק אני אסובב את הטלפון לפי דעתי ככה, זה בסדר? לא, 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 תשאר כמו ש... אתם לא יכולים להניח אותו פשוט, אבל בסדר, לא חשוב. רגע, תן לראות אותך בסדר, נראה טוב, באמצע כמו שצריך, הכל טוב. מה שלומך? בסדר גמור. משתפר, נגיד ככה. מה זה אומר משתפר? לפני שעתיים קיבלתי הודעה מהיושב ראש של ההתאחדות שהאולימפיאדה כן תתקיים. אמנם יקצצו בדברים מסוימים, אבל היא כן תתקיים, שזה חדשות מעולות. זה חדשות מעולות גם עבורי, בתור שופט בינלאומי בהתעמלות ופרשן שאמור לפרשן את התחרויות של ההתעמלות בטוקיו. אז אני מה זה מקווה שנהיה שם ביחד, סרגי. ממש. אמן. אז קודם כל, ממש כיף שהסכמת להתארח אצלי כאן בספורט לייב צ'אט, פרויקט שהתחיל בימי הסגר הראשון ונמשך ברצף כל הזמן. רוב האורחים שהיו לי כאן הם ספורטאים אולימפיים, ולא רק, גם אלופים אולימפיים מהעולם, מדליסטים אולימפיים, משפיעים בתחום הספורט הישראלי. וחשבתי שלכבוד יהיה לי לארח אותך כאן כמי שכבר זכה באליפות אירופה והיה כל כך הרבה פעמים אלוף ישראל, ומי שעשה משחקים אולימפיים בלונדון 2012 ומשחקים אולימפיים ב-2016 וצועד בביטחה לקראת טוקיו 2021, אז אתה איתי? כן, תודה רבה. בכיף, בכיף גדול. בוא נתחיל רגע מאיפה בעצם, אתה לא נולדת בארץ, נולדת באוקראינה? נכון, נולדתי באוקראינה בשנת 89, עלינו לארץ ב-95, או 96. עד שעליתם לארץ, היית ספורטאי? התעסקת בספורט? זה גיל 7, זה די קשה להגיד ספורטאי, כן, היו חוגים מסוימים שאתה יודע, הורים סחבו, אבל ספורטאי אפשר לקרוא לזה. זאת אומרת, אבל אתה בא מבית ספורטיבי. אני בא מבית ספורטיבי, את הענף עצמו, בכלל, תחילת הקריירה שלי, עד היום אני תחת דגל ישראל, התחלתי בישראל. ההורים שלי ספורטאים לשעבר, אמנם לא ברמה הבינלאומית, אבל אמא שלי התחרתה ברמה הבינלאומית פעם אחת בלבד, אני חושב. אמי החליקה בהחלקה אומנותית, התעסקה בהחלקה אומנותית, אבא בהפקות, וזהו, זה בעצם זה הרגע. תגיד, אבל אצלכם בארצות סובייט יוניון לשעבר, כולם מחליקים שם, לא? זה דבר שכיח, החלקה, אני מניח שגם אתה יודע להחליק על הקיר. גם הבנות שלי כבר יודעות, כן, כן. יפה, יפה. אז הגעתם לארץ, היית בן 7, לאן, קודם כל, איך היה המעבר הזה מאוקראינה לישראל? אני מניח שילד בן 7 זה פתאום עולם חדש עבורו, איזה גביר אחר, הכל שפה. בוא נגיד,
שלא המזג האוויר, זה היה, זה לא מה שהיה קשה. לא המזג האוויר. אלא להיקלט ולהתקבל בחברה היה מאוד מאוד מסובך, מאוד קשה, ועברתי דברים שאני לא רוצה להיזכר בהם. נחתנו בבת ים, סבתא שלי גרה שם. ובעטו אותי מבית ספר לבית ספר, עד ששום בית ספר בבת ים לא הסכים לקבל אותי יותר. ולמה זה? בגלל התנהגות שלך או מה? התנהגות, כן, זה היה... תשמע, חייתי בתוך חרם קבוע. וואי. ברית המועצות, זה היה מאוד חמור באותה תקופה. ובאיזשהו שלב התקבלה החלטה לעבור לעיר אחרת, ועברנו לרחובות. ושם בעצם השתקענו, אפשר להגיד. מצאתי את עצמי. בין כמה היית שעברת לרחובות? זה כיתה ב', זאת אומרת, 8, 9, 8 אני חושב. אחרי שנתיים, שלוש של סבל בבת ים. סבל, כן. כן, סבל זה... עדין להגיד סבל. אתה רוצה להגיד לי שאף אחד מהמערכת החינוכית לא היה מספיק רגיש לילד עולה חדש שמרגיש לא רצוי? תשמע, מאוד, מאוד קשה להיזכר באמת במה הייתה צורת ההתנהגות ובעצם איך התנהגתי ולאן זה הוביל, כן, אבל אני זוכר נגיד את אחד הרגעים הכי צבעוניים באותה התקופה זה ששלחו אותי לפסיכולוג עם אמא שלי וברחתי פשוט מהחדר כשהבנתי שזה לא המקום שלי, למה אני מוזר וכל השאר הם נורמליים. יאללה, זה מטורף, זה מטורף מה שאתה מספר לי, אני כבר שמעתי כמה סיפורים דומים לזה, עם חבר'ה שהפכו להיות ספורטאים ברמה הבינלאומית הכי גבוהה, זה איזשהו מוטיב שקצת חוזר על עצמו, יש לך פה, אני לא מכיר, אבל יש לך פה איזה big fan from India, party כזה, מוסר, כל מיני חבר'ה, אתה תראה, כותבים כל מיני תגובות, כן. אז הגעת לחדרה, אמרת? רחובות, הגעתי לרחובות. רחובות, סליחה, כן. המטרה שאלה, אתה מגיע לבית הספר, זה ללמוד. אני הגעתי לשם להילחם, זה מלחמה יומיומית, זה מה שקרה בעצם. וברגע שעברנו לרחובות, בית ספר שפרינצק, התקבלתי בצורה מדהימה, והדברים התחילו לזרום. איזה יופי, איזה יופי. איפה בעצם, בזאת העיר שבה התחלת את הכלייה? זאת אומרת, היה שם חוג כזה? כן, בכיתה, וואו, זה היה כל כך לפני הרבה זמן, שצריך להיזכר ברגעים האלה. בכיתה ז', אני חושב, הגיעו חבר'ה מהגדנה, הייתה גדנה כלייה אז. כן. הגיעו לבתי הספר. ובעצם אתה פשוט הזמינו כל אחד לבוא ולהתנסות במטווח העירוני בנשקים ספורטיביים, כל מיני סוגים של נשקים. ובאותה תקופה, דוד שלי שהוא, זה דוד רחוק נקרא לזה, מהצד של אמא שלי, הוא ייצג את ישראל בשתי אולימפיאדות. אלכס דנילוב. זה אלכס דנילוב, בדיוק. כן. ואיכשהו... עכשיו, במקביל, באותה תקופה הייתי בחוגים כמו טניס, אגרוף תאילנדי, בשחייה, כדורגל, כדורסל, אפילו הייתי בנבחרת של בית ספר. וואלה. כן, כן, וצופים. וצופים. נייס. וזהו, פשוט התחמרתי עם הכלייה. הגעתי להתנסות, שאף אותי פנימה. התחלתי לעזוב את שאר החוגים שבהם... עסקתי לפני זה, ונשארתי עם הצופים, צופים וכליה, זה מה שהיה, זה מה שעניין אותי באותה תקופה. היית ילד מאוד אנרגטי, אם עשית כל כך הרבה חוגים ספורטיביים וזה, וגם נקודה נוספת, הצופים שזה מפגש חברתי הכי ישראלי שיכול להיות, אז אם היית שם, אז כבר הרגשת שייך. כן, לחלוטין, כן, באותה תקופה כבר כל זה נעלם.
שכחתי מזה, נגיד ככה. איזה יופי, איזה יופי. אוקיי, ואתה נשאבת לתוך עולם הקליעה כשהיית בערך בכיתה זין, חטא, משהו כזה? שזין חטא, כן. זה, חטא זה היה כבר... זה כבר שבר אותי מבחינה... בוא נגיד שלא רציתי להתעסק בשום דבר אחר חוץ מהקליעה. זה כל כך מה משך אותך בזה? מה תפס אותך שם? תראה, אני... מדברים על... אומרים שיש עניין של כישרון לספורטאים גדולים. ספורטאים הישגיים שיש להם הישגים, וכל העניין הוא בכישרון בעיקר, כן? כן. אני חושב שכישרון זה עניין של רצון, ויכולת להתנסות בכל מיני דברים שיגרמו לך להצליח. חדשים או דברים נורא מוזרים ולא קשורים לאותו העיסוק שאתה עוסק בו. ופשוט הקליעה זה משהו שפשוט, אני לא יכול להגיד שזה שאף אותי, זה פשוט נעל אותי כי מצאתי את עצמי, פשוט מצאתי את עצמי מבחינת היכולת שלי. הייתי טוב בטניס והייתי טוב באגרוף תאילנדי, ובכל מקום שהייתי מגיע, היו אומרים, יש לו עתיד. אבל קליעה זה משהו שפשוט נעל את הדלת. זה מדהים, כי התעסקת בטניס וגם בדברים אחרים שהם עם המון פעילות, ואז אתה מגיע למקום שאתה צריך לא לזוז, כאילו, הכי פחות לזוז. עמוד בעמדה. כן. זה משהו שהוא כאילו, אתה יודע, אתה על פניו ממה שאתה מספר, והילדות שלך, וככה איך שאני רואה אותך, אז אתה נראה לי ג'ינג'י מלא אנרגיה, והספורט שהכי תפס אותך הוא הספורט באמת הכי סולידי, הכי יציב, הכי זה, וכנראה שהרגשת ששם זה המקום שבו אתה יכול להצליח הכי הרבה. זה התחבר עם הכישרון שלך. זה התחבר עם הכישרון שלי, זה, אני חושב שגם עניין המשפחתי הוא שיחק איזשהו קטע. כי שוב, זה על השולחן בבית, ואנשים, זאת אומרת, ההורים וקרובי המשפחה מכירים ומעודכנים. אז זה היה גם כן. חיבור שוב. מעבר לזה שאתה מגיע למטווח, ואתה יודע, הדברים מסתדרים שם, אתה מגיע הביתה ואתה יכול לספר ויבינו אותך. אף אחד מהקרובי משפחה שלא עסק לא בטניס ולא בשחייה ולא ב... לא בכדורגל, או כדורסל. זה היה רחוק מהם. וקליעה זה משהו שהיה אפשר להניח על השולחן כשאתה מגיע הביתה. אז יכול להיות שזה גם... הרגשת כמו ממשיך דרך? לא. לא. גם היום לא מרגיש ככה. הרגשת? אוקיי. חשבתי שאולי בגלל הקרבה לאלכס דנילוב, אז כאילו אתה בעצם... ממשיך גם את דרכו, שהוא עשה 3 אולימפיאדות, שזה גם הישג מדהים. אני לא חושב שאני ממשיך דרך, אני לא מרגיש ככה, ולא חשבתי על זה אפילו. זה דרך שלי שאני החלטתי, פשוט בעזרת אנשים טובים בניתי את עצמי. יפה. מתי בעצם התחלת להשיג הישגים בינלאומיים? הישגים בינלאומיים ראשונים ב-2005 הייתה תחרות נוער לפי דעתי לפני אליפות עולם בזגרב בקרואטיה. אני חושב שיכול להיות שב-2005 הייתה לי מדליית ארד בתחרות בינלאומית, אבל אני לא זוכר בוודאות. מה שכן, ב-2007 כבר הייתי עם מספר מדליות מתחרות בינלאומיות די רציניות, שזה כמו זול, שמתקיים אצלנו כל שנה, שזו תחרות בינלאומית לנוער הכי גדולה בעולם, גם היום. ומספר תחרות בצ'כיה, אם אני לא טועה, בפילזן. שוב, זה כל כך רחוק שאני במעורפל זוכר שהיה משהו, אבל להגיד לך בוודאות מתי ואיזה מקומים, אני לא אוכל. צריך... לא, אני לא מחפש את הרזולוציה של ה... של בדיוק השנים והמקומות, רק ככה באופן כללי. אבל סרגי, אני יכול לבקש ממך אולי לנסות לזוז למקום אחר, כי אני לא יודע אם אתה רואה אותי ברור, אבל אצלי במסך אתה לא נראה ברור. אז יכול להיות שיש מקום שיש קליטה יותר טובה? הצופים שלנו, העוקבים שלנו, תסמנו לי, שמישהו יכתוב לי אם רואים את סרגי ברור אצלכם, אולי זה רק אצלי.
זה חשוב לי להמשך. כי אני רואה, אז אני מי רואה אותך ששומע, מעולה. דרך, יופי, אבל אני רואה אותך מטושטש, ומעניין אותי אם גם אחרים רואים אותך מטושטש. דרך אגב, זאת הזדמנות שלי להגיד ערב טוב לבוריה ביגמן, דוברת הוועד האולימפי, שגם הצטרפה אלינו, והנה גם אצלנו הוא לא ברור, הם כותבים, לא רואים טוב, גם בוריה כותבת שלא רואים אותך טוב. אז בוא, אתה יודע אם יש מקום יותר טוב? אני אנסה, אני לא מבטיח, אבל בוא ננסה. כי אני על הווי-פיי, והיא די טוב אצלנו, אני לא... בוא ננסה פה אולי. בוא נראה. עכשיו יותר טוב? קצת יותר טוב, עדיין מטושטש. עדיין מטושטש, לא יודע, אולי כדאי לצאת מהווי-פיי, יכול להיות? בוא ננסה. בוא ננסה. מי שנמצא איתי בספורט לייב צ'אט עכשיו, אז אנחנו עם סרגי ריכטר, אלוף ישראל, אלוף אירופה, בדרך לאולימפיאדה שלישית. איזה כיף. תכף, אנחנו מנסים לקבל חיבור יותר טוב, אז סרגי יחזור אליי עוד מעט, אני פשוט רוצה שיראו אותו יותר טוב. הנה סרגי, אתה איתי? כן. תכף נראה. סרגי שומע? רואה? לא כל כך. חברים יקרים, לא לאבד תקווה, תכף סרגי יחזור, נמשיך בשיחה המעניינת שלנו. בואו נחכה לסרגי ריכטר, הנה הוא כבר מצטרף אליי שוב. סרגי, הנה הוא. כבר סרגי הצטרף. איזה כיף לקרוא שכותבים עליו שהוא בחור אגדה, ושתומכים בו מכל עבר, תענוג. יש עתיד, לא מאבדים תקווה, סימונה, איזה חמודת. הנה גם בני ובל עצור, האהובים שלי. או, סרגי, איזה יופי. עדיף? בטח, פי מיליון. אחלה. מיליון, יופי, נהדר, נהדר. סרגי, אני מסתכל על הודעות, פה אני אלך קצת למעלה, כתבו לך, סרגי, יקר, תמשיך בדרך הנכונה, נתמוך בך לאורך כל הדרך, רוני, אביחי וצוות נשק הצפון. אתה בטח מכיר. בטח מכיר, כי רוני מנשק הצפון, זה, בוא נגיד, אחד האנשים ש... איך לקרוא לזה, אני לא יודע, אבל הרובה הראשון שקניתי באותה תקופה, זה ב-2008, אם אני לא טועה, 2009, זה היה מי שעזר לי ברכישה. אז זה באמת הזדמנות להגיד תודה לאנשים שעזרו לך ועוזרים לך לאורך כל הדרך. כמובן שרוני עזר לי בהרבה דברים שלא קשורים גם לרובה, כמובן, אבל כן, התמיכה של נשק הצפון היא מאוד משמעותית בקריירה שלי. איזה יופי, איזה יופי, כיף לשמוע. בוא נדבר על המשחקים האולימפיים הראשונים שלך, שזה בעצם לונדון 2012. מה, לא, אתה יודע מה, אני רוצה לקחת אותך שנייה, סליחה, אני רוצה לקחת אותך לאזור של אחרי שאתה כבר נער ועושה כמה הישגים בנוער, בתחרות בינלאומיות, אתה בעצם מתקרב לגיל של צבא, זה כבר נקרא בוגרים, או שאתה עדיין בנוער? בוגרים זה בגיל, מגיל 21 זה בוגרים, עד גיל 21 זה... אוקיי, אצלנו למשל בהתאמנות זה מגיל 18, אוקיי, אז 21, אז אתה נוער כולל צבא. כן, לגמרי. ספורטאי מצטיין בצבא? ספורטאי מצטיין בצבא, לא כל כך מהר, אבל כן, בסוף הגענו לזה שאני ספורטאי מצטיין. ככה, ב-2009, ב-2008 התחלתי לייצג את ישראל כבר בגביע העולם לבוגרים, וב-2009 זכיתי במדליית זהב במינכן
עם סי עולם, באותה תקופה סי עולם לנוער, השוואה לסי עולם. כן. וזה כנראה מה ששברת, אתה יודע, כבר הגעתי לפיק והמשכתי שם, זאת אומרת, מאותו הרגע כבר לא רציתי לאבד את זה. אמנם כן, היו משברים ותקופות נוראיות ולא הצלחתי לחזור לאותה רמה, היו כל מיני מקרים, אבל ברגע שכבר הגעתי לפיק, לא רציתי לעזוב את זה. תמיד ידעתי שאני רוצה לחזור לשם, תמיד ידעתי שאני רוצה להיות שם. כן. אז מה קרה איתך בזמן הצבא? זאת אומרת, אתה יודע, קודם כל זה מדהים אותי שכל הספורטאים האולימפיים שהתארחו אצלי פה, כולם סיפרו לי שהיה להם בעיות בצבא עד שהם קיבלו ספורטאים מצטיין. מטורף. כן. מטורף, כאילו, אפילו, אתה יודע, ספורטאים שזכו במדליות. משהו צריך להשתנות בסיסטם. זה כנראה חובה בשביל שתוכל לשאול אותה, אתה חייב לעבור את זה קודם. זה עוד משוכה שעושה אותך ספורטאי יותר טוב. גם על זה צריך להתגבר ולעבור את זה. תשמע, זה שצריך להשתנות משהו במערכת מבחינת ספורטאים מצטיינים, אני לא יודע איך זה עובד היום, אבל בתקופה שלי, מבחינתי לפחות, לא היה מספיק, לא העריכו את זה מספיק ולא נתנו לזה להתקיים כמו שזה צריך להתקיים, או אמור להתקיים. כל הזמן ניסו איכשהו לשבור את הרצף אימונים, לצאת עכשיו יציאות לחול, אני מ-2009 משתתף בבונדסליגה. כן, הליגה הגרמנית. כן, הטובים בעולם משתתפים באותה ליגה, ומ-2009 אני משתתף באותו מועדון, עד היום אגב. עכשיו, כמובן... איזה מועדון, סרגי? קבלה. קבלה זה צמוד לדיסלדורף, מועדון שקשור לדיסלדורף. וכמות הטיסות בשנה היא מחנות אימונים, תחרויות הכנה לתחרויות בינלאומיות גדולות, גביע עולם, אליפויות אירופה, אליפויות עולם. כמות הרצף העצום הזה של התחרויות וכמות התחרויות, כשאתה מציג את זה בצבא, זה פשוט לא מסתדר להם שספורטאי יכול לטוס בכזאת תדירות לחול, ואיך בכלל מארגנים את התחושות האלה. איך מוצאים ספורטאי? וכשאתה כבר מסיים את כמות הימים שנתנו לך, אתה לא יכול לצאת שוב לחול. זאת אומרת, אתה צריך לעבור כל מיני ועדות ולאשר את זה. זה פשוט לא הגיוני. אתה לא יכול להתעסק גם בבירוקרטיה הצבאית וגם ברמה המקצועית בענף שלך. זה חייב להשתמש. יש פה מישהי שמאשרת את זה, ספורטאית אולימפית בעצמה מלונדון 2012, פולינה, מהתעמלות אומנותית. היא כותבת, אני שירתתי באותו מקום שסרגי שירת, וכל הזמן דיברו עליו שם. היית זה הבעייתי שטס לחול כל הזמן. לא עשיתי צרות, לא היו מלחמות עם אף אחד, אבל כל פעם נתקלתי בבעיות כמו... הפעם אתה לא יכול לצאת, למה? מה הסיבה? למה אני כל כך נחוץ פה אם אני לא באמת עושה איזשהו תפקיד? לא... כן. אני מתאמן וזה מה שאני צריך להתעסק בו, כן? הרי ספורטאי מצטיין. אני צריך לתת מכסה מסוים של שעות בשבוע או חודשית, אבל אין מה לעשות איתי, אני לא יכול להיות חצי תפקיד או שליש תפקיד. זה בלתי אפשרי. כן. חוץ מזה, כשאתה ספורטאי ברמות הגבוהות, אתה לא יכול להתעסק במשהו אחר. זה פשוט בלתי אפשרי. בוודאי, זה מקצוענות לגמרי. מה גם שאם אתה מסתכל על זה בראייה רחבה יותר, אז אתה שגריר הכי נאמן של ישראל, אתה יוצא עם דגל ישראל, אתה מייצג אותנו בכל מקום. So, לא תעשה את התפקיד בצבא. כאילו, איפה בכלל ההשוואה והקנה מידה? אפרופו, דיברת על הבונדסליגה ועל זה שהיית טס להתחרות שם כל הזמן, אז ברוריה פה כותבת לנו שכדאי שתספר לצופים על הקהל בתחרות ליגה הגרמנית. מה, זה כזה, זה עם קהל? זה עם המון קהל, כן. כן, זה עם המון קהל. אחת לשבועיים הם מארגנים, שוב, יש, זה מחולק למחוזות, יש את הצפון ויש את הדרום.
ובסוף הליגה שני המחוזות נפגשים, זאת אומרת, ארבע מהצפון וארבע מהדרום נפגשים לגמר. זה האירוע של השנה, זה הטופ. היילייט. ממש היילייט, כן. כמובן שהמדיה הגרמנית מסקרת את כל העניין הזה, וכמות הצופים, זה אולם כדורסל, בגמרים זה אולם כדורסל שהוא פשוט מפוצץ מבחינת קהל, והרעש שם הוא נוראי. נוראי בהתחלה, כשאתה כבר מתרגל לזה אחרי כמה פעמים, זה כבר לא כל כך נוראי, זה שיעור טוב, זה שיעור טוב מאוד. בטח, זה מצד אחד באולמות כאלו, הרי זה האנרגיה שמקבלים השחקני כדורסל, כדוריד, כדורעף, אני יודע מה, אתה צריך את השקט שלך, את הריכוז, ואם אתה מצליח להתרכז באולמות כאלו של קהל כזה, אז זה בטח עוזר לך אחר כך במשחקים האולימפיים, או אני מניח שגם שם יש קהל, אבל לא עם רעש כזה. לא עם רעש כזה, לא, לא, ממש לא. אין שם חוקים, אתה זמבורות ולשרוק, לצוק, והם שרים שירים, וזה פשוט מחריש. זאת אומרת, אני נכנס לירי עם התמים, ובמהלך הירי, אמנם, כן, אני שומע את הרעש הזה, וזה באמת מחריש, אבל כשאתה יורד, אתה לא שומע את הדברים האלה. אתה כל כך מרוכז שזה משהו ברקע. זה רקע בלבד. אבל כשאתה מסיים את התחרות, ואתה יוצא ומוציא את התמים, מחריש. אי אפשר לדבר אחד עם השני, צריך לצעוק אחד לשני לתוך האוזן. משהו מדהים. מדהים. מטורף. סרגי, אני אשאל אותך כמה שאלות שמעניינות אותי תוך כדי שיחה, אני פתאום חושב על זה, שרוב האנשים באמת לא מכירים את הענף שלך. יודעים קליעה, חושבים קליעה למטרה, אתה יודע, יש כאלו חושבים שזה בכלל עם חיצים, יש כל מיני, אתה יודע. אני נתקל בזה גם בענף שלי, אבל פחות, אני מניח. קודם כל, בוא תסביר לי, ולמי שמקשיב לנו כעת, בכלל, זה רובה שאתה יורה ממנו מה? קליעים? אתה יורה קליע? קליע, כן, יש ככה, יש כרגע שני מקצועות. יש רובה אוויר לעשרה מטרים, שזה בעמידה, עם רובה אוויר. רובה שיש בו בלון אוויר, עם אוויר דחוס. כמובן שיש אין סוף כללים איך צריך להיראות הרובה, ומה המשקל שלו, ומה אסור לחרוג, ואתה מבין למה אני מתכוון. כן, הוא יורה קליעים של עופרת, וקליעי עופרת קטנים כאלה. עכשיו, יש לנו תחמושת אוויר מותאמת לכל רובה בנפרד, זאת אומרת, הרובה שלי במהלך העונה האולימפית, אני במשך, נגיד, עכשיו, במחזור האולימפי הזה, הייתי פעמיים בחברה שמייצרת את התחמושת הזו, ומתאים לי את התחמושת במיוחד לרובה. זאת אומרת, אנחנו עוברים אין סוף סדרות עד שמוצאים את הסדרה הכי טובה לקנה שלי. וואו. זה דקויות, זה המון המון דקויות. וכמה שוקל רובה כזה? שלי 5,750 היום. אוקיי, מה המשקל המקסימלי שמותר? כי אני מניח שזה גורם יציבות יותר, אם הוא יותר כבד, לא? כן. אני עם אחד הרובים הכי קלים בגברים. זאת אומרת, מבחינת גברים היום בטופ העולמי, זה הרובה בין הכי קלים, או אולי הכי קל שקיים בכלל. כי כל פעם שאני מגיע בתחרות עצמה, השופטים מסתכלים עליהם, זה לא הגיוני שהוא כל כך קל. עכשיו, מבחינת משקל, אני חושב שקל זה, אין הגבלה לכמה קל הוא יכול להיות, אבל יש הגבלה לכמה כבד הוא יכול להיות. ופה הלימית, אני לא בטוח, אבל אני אגיד עכשיו, ויגידו לי לא מקצוען, אבל אני חושב שזה 5.5. אם אני לא טועה. אוקיי, בערך 5.5 קילו, זה שנדע פחות או יותר את המשמעות, כן. אף פעם לא הגעתי למצב שהשופטים אמרו לי, אני צריך להוריד משקל, אז אני לא יודע, אני לא בטוח, אני חושב ש5.5 זה הגבול. אז מה, כשבאים לספורטאי, שבודקים לו את הרובה, והוא שוקל יותר, מאיפה הוא מוריד משקל מהרובה? יש כל מיני משקולות שאנחנו שמים על הקנה, שמים על המחטוף.
יש כל מיני צורות של משקולות שאפשר לחבר לרובה. מישהו פה כותב לך דון, לא יודע מה שמו המלא, אבל הבחור אגדה עליך אומר, לימד אותי כל כך הרבה מהנוער, מה זה אופי של ספורטאי אמיתי, ואישית עזר לי מאוד בספורט, מקווה שיצליח בכל תחרות. איזה כיף לקרוא את הדברים האלו. דון מהמועדון. דון מהמועדון. דון מהמועדון. חרוז. סרגי, אז הבנתי קצת על הרובה ועל הקליעים, והתחרות עצמה, כשאתה צובר ניקוד, כמה יריות יש לך בעצם? רגע, ואתה שאלת אותי על מה יורים. עכשיו, יש גם רובה נוסף שזה רובה ל-50 מטר. רובה... כן. שכיבה. כן. אבל עד 2018 אני התחרתי בזה, ופשוט באיזשהו שלב הפסקתי. וזו הייתה... זאת אומרת, אתה רק עם רק 10 מטרים. רק 10 מטרים, אני מתרכז רק בזה, אני עוסק רק בזה, אני כל הזמן בתוך ה10 מטרים, לא מתעסק יותר ב50 מטר, כי זה פשוט עשה לי נזק, באיזשהו שלב זה התחיל לעשות לי נזק, והיינו צריכים להחליט עם המאמן שלי, האם אנחנו באמת מתרכזים בשני המקצועות, או פשוט עוזבים את הטוטו, כי זה פשוט עושה לי נזק, וזה לא נותן לי באמת להיפתח באוויר, נקרא לזה ככה. לא פה ולא פה בעצם, כאילו לא הצלחת להגיע... כן, לא, אני מבין. ברובי אוויר אני הצלחתי להגיע להישגים גם במקביל ל-22, אבל זה פשוט לקח ממני זמן ויותר מדי אנרגיות, כן, פשוט לא, זה ריסק אותי, כל תחרות שאני מגיע אני משקיע כל כך הרבה מאמץ, כל כך הרבה זמן, ואני פשוט מרגיש שאני טוחן מים ולא מגיע לשום דבר. זה פשוט ריסק אותי, כי אני מגיע לרובי אוויר כבר עם חור בראש שאני יוצר לעצמי. אז נמור, כן. אחד הדברים היה פשוט להעיף את מה שלא צריך. וזה מה שעשינו. אז כמה בעצם, כשאתה ב10 מטרים, כמה כדורים אתה יורה בתחרות? 60. 60 כדורים? 60 או 90? 60. שש. אוקיי, שש. 90 כדורים, שזה פורק ל10 סטים, סליחה, 6 סטים של 10 כדורים. ככה אנחנו נוהגים להסתכל על זה, כן, הנכון הוא לא להסתכל על הסטים, אלא להסתכל על התוצאה הכללית, אבל זה מפורק לסטים, והסטים, זאת אומרת, סט ממוצע שצריך להיות אצלי בשביל להיכנס שם לגמר בכל תחרות זה 105. אני חייב להיות עם 105 בכל סט מכל ששת הסטים. עכשיו, שוב, המטרה אצלנו היא, זאת אומרת, העיגול עצמו הוא מ-1 עד 10. כן. אתה קולע, אתה פוגע בנקודה הזו שהיא 10. 10 נקודות. כן. עכשיו, ב-10 נקודות יש גם את ה-10.1, מין 10.0 עד 10.9, שזה העשרוני. שזה... אוקיי. Okay. זה ב-2013, אחרי האולימפיאדה בלונדון, שינו את החוקים, שאז זו הייתה תוצאה שלמה, זאת אומרת, 599 מתוך 600, שזה פגעת את כל הכדורים, חוץ מ-1 ב-10 ו-1 ב-9. כן. מאז פשוט שינו את החוקה והוסיפו גם את העשרוני. עכשיו, למה? כי התוצאות כבר היו כל כך ברמה הבינלאומית, התוצאות היו כל כך גבוהות שהיו צריכים איכשהו לשבור את זה. רצו להפריד בין המעולים לטובים ביותר למצוינים, כאילו להפריד ברמה הגבוהה. כן, כן. כן, וב-2013 התחלנו שוב לעבוד עם העשרוני. תגיד, איך היה להגיע למשחקים האולימפיים בלונדון פעם ראשונה? ספורטאי ישראלי, אותו ילד קטן שהגיע מאוקראינה לבת ים ונזרק מבתי ספר ועשה את הדרך הזאת, פתאום אתה במשלחת הישראלית למשחקים האולימפיים? גאווה מטורפת, זה משהו שאי אפשר,
אי אפשר אני חושב שמבחינת הרגעים היותר מקסימים בחיים, כן, זה הלידה של הבנות שלי. אבל השלב השני זה האולימפיאדה, חד משמעית. אי אפשר להשוות את זה עם שום דבר, זה משהו שכבר שנחרד בתוך המוח, ואתה לעולם לא תשכח את התמונה הזאת ואת הרגשות האלה. זה כיתה א', אבל לא בצורה הרעה שאני עברתי, כן? זה כיתה א', זה מטורף. משהו ש... אתה נראה לי, פשוט כי הסתכלתי קצת על תמונות שלך לפני הרעיון שלנו, וראיתי מלא תמונות שלך עם דגל ישראל עליך, אז אמרתי, הוא נראה כזה פטריוט, ובטח מרגיש גאווה אמיתית. זה לא עניין של פטריוט, אני פשוט כמובן פטריוט. אני אמנם לא נולדתי בישראל, אבל את כל מה ש... בניתי, כל מה שקראתי, אני קשור למדינת ישראל יותר מאשר לאוקראינה, כמובן, כן? עברתי, את רוב חיי אני עברתי בישראל. עכשיו, זה שאני יוצא, יש לי דגל במזוודה, תמיד יש לי דגל ישראל משנת 2011, 10, משהו כזה. פשוט באיזשהו שלב שמתי את הדגל והוא כל הזמן אצלי במזוודה, עד היום. אני יוצא איתו בבונדסליגה בתחרות מסוימות. אם זה פודיום, כמובן שאני אעלה עם הדגל. אני לא רואה שום סיבה לא לעלות איתו, אבל אנשים חייבים לראות את זה, זה לא... בפולין, לפני שנתיים, יצאתי ראשון, אני חושב, כן, זכיתי שם בזהב, והמארגנים בהתחלה אמרו שלא יוצאים עם דגל, שהספורטאים לא יכולים לצאת עם דגל. עשיתי מהלך ויצאתי עם הדגל. בתוך היד, עלינו על הפודיום ובכל מקרה פתחתי אותו. לא יודע מה הייתה הסיבה, למה אסור לעלות עם הדגל, אבל אני לא רואה שום סיבה לא לעלות עם דגל. אם עשית הישג כזה, אנשים צריכים לראות שאתה בא מהמדינה הזו. אנשים חייבים. לגמרי. לגמרי, אני... היו מקרים, אצלי לפחות, אני זוכר שניים כאלה, שאתה עולה על הפודיום ומנגנים... או בטעות, או בכוונה, עם נון של מדינה אחרת, שזה קורה. כן. אין ספק. עוד סיבה להיות עם דגל. אני מסכים איתך לגמרי, אני מסכים איתך. אני יכול לספר לך שאני הייתי עם המתאמנים שלנו במדינות ערביות, בקטר, בדוחה, עם נון, ניגנו את ההמנון, כמובן אף אחד לא קם, וזה היה תענוג לראות את שטילוב עם דגל ישראל עליו, אתה יודע, לפחות אנחנו, הישראלים, שרנו את ההמנון ועמדנו, וזה היה מאוד מאוד מרגש, אז אני נורא מתחבר לזה שאתה עם דגל במזוודה. אז המשחקים האולימפיים הם היו די מוצלחים מבחינתך הראשונים ב-2012. מוצלחים? מוצלחים זה כשאתה יוצא עם משהו על הצוואר, כל השאר זה... עוד... מקום תשיעי. כן. מה זה מקום תשיעי? מי זוכר את זה? אתה יודע כמה הספורטאים מגיעים לאולימפיאדה ובפעם הראשונה ויוצאים מדליה? זה הישג. כן. אבל כשאתה מגיע... מבחינתי, שוב, אני לא... חס וחלילה לא לפגוע באף אחד, כן? מבחינתי, אם הגעתי לתחרות מסוימת היום, מאז לונדון עד היום, הגעתי לתחרות מסוימת ויצאתי ללא... בלי מדליה. לא מדליה. כן. אז מה עשינו פה? אז הנה שנה אחרי זה, ב-2013, אתה אלוף אירופה. אלוף אירופה, from Israel, סרגי ריכטר. זה אגב, זה היה בדיוק חודשיים אחרי ששינו את החוקים אצלנו ב-ISSF. שעברו לעשרוני. והוסיפו את העשרוני, כן. עכשיו התוצאה הייתה, היום אתה, אין שום סיכוי שאתה תופס איזשהו גמר אפילו, כן, ברמה הבינלאומית. זאת הייתה תוצאה מאוד נמוכה. אבל זה מה שהיה אז, זה מה שהיה. אתה יודע, עשו, אנשים תרגמו מהתוצאות שהיו לעשרוני, וזה התוצאות שיצאו. זה מה שהיה אז, וזה היה מקובל. זה מה שהקלעים עשו. היום, זה 5 נקודות יותר, ואין לך מה לחפש פחות מזה. איך הייתה, תספר את ההרגשה שם, אחרי מקום תשיעי במשחקים האולימפיים, להשתתף זה חוויה עצומה, הגדרת את זה כדבר
השני אחרי הלידה של הבנות שלך, איך היה לזכות באליפות אירופה? אני זוכר מאוד מדויק את ההרגשה של הגמר, את התחרות עצמה, את המוקדמות. אני זוכר שהתנגן לי איזשהו שיר, אני לא זוכר מה זה היה. היה לי משהו בראש, אני הריתי והיה לי איזה שיר בראש מהבוקר. ואז נכנסתי לגמר. סיבה מסוימת, המאמן שלי לא יכול להיות איתי בתחרות הזו באליפות אירופה. ודיברתי איתו בטלפון, ואני זוכר שפשוט נכנסתי לחדר הכנה לפני הגמר, וברגע שיצאתי לגמר, כמו קטר, ממש כמו דורס, לא רואה אף אחד. שום פחד. שום פחד, שום דאגות, שום כלום, הראש פשוט מלא אני לא יודע להגדיר אפילו במה הוא מלא, אבל פשוט כמו קטר, דורס הכל בדרך. זה הגמר היחידי, אני חושב, עד היום, שהייתה לי הרגשה כזו. פשוט דורס. מאז לא הצלחתי לשחזר את ההרגשה. אני לא יודע למה זה קשור, אני לא יודע מה קרה באותו היום, אבל לא היה לי פחד, לא היו שום חששות, לא היו מחשבות, לא היו... הייתה לי פשוט מטרה ופשוט דרסתי. בלי... אולי תנסה להיזכר בשיר, זה יחזיר לך את התוצאות. אני לא חושב ש... בגמר כבר לא התנגן השיר. בגמר הייתה עבודה, לא התנגן שום שיר. מי המאמן שלך? יבגני אלניקוב. עדיין? כן. אתה זוכר כאילו מה יבגני אמר לך בטלפון? לעבוד. דברים שהם, תראה, רגילים. אין כל כך, אתה לא תשמע ממאמן משהו שהוא חדש בשבילך במהלך התחרות או בסוף התחרות לפני הגמר, כן? זה דברים שאתה, יש דברים שאתה פשוט יורה ואתה שומע את המאמן שלך פשוט אומר את זה מאחוריך פה. אומנם הוא יושב, כן, הוא בטריבונה מסתכל. הוא לא מדבר איתך, אבל אתה שומע את זה בראש, אתה שומע את זה מאחור. אתה שומע את המילים שכל פעם חוזרות על עצמם. ובגמר עצמו, כמו בגמרים, מאז היו עוד הרבה מאוד גמרים, ואני לא חושב שהוא יכול לבוא, ואתה יודע, כמו באגרוף, לתת אגרוף, או איכשהו, לעורר אותה. אין דבר כזה. דברים בסיסיים של א' ב'. פשוט להזכיר את א', לא תשכח את הסדר. כנראה שאתה היית בזון כזה, שכמו שאתה אומר, לא ראית ממטר אף אחד, הלכת בוודאות שאתה מנצח את התחרות הזאת, וזה תחושה נהדרת, אבל עשית את זה עוד פעם, עשית את זה גם אחרי זה. אני לא מדבר על אליפויות ישראל, בוא נגיד שאליפויות ישראל זה במרכאות החלק הקל, אבל רק אני אזכיר למי ששומע אותנו שהיית לפחות 9 פעמים אלוף ישראל, כן. ואחר כך עשית עוד משחקים אולימפיים ב... לא, קודם כל, היה לך מדליית ארד בבקו ב-2015. משחקי אירופה, שגם אני הייתי שם בתור שופט, והיו באמת מאורגנים להפליא, זה היה משחקי אירופה הראשונים. נכון. אז מדליית ארד, מכובד מאוד. ואחר כך ב-2016, משחקים אולימפיים נוספים. איך הייתה הרגשה כבר שם? באת כבר מישהו שהוא בצמרת העולמית הרבה זמן. זה כבר, כן, זה כבר לא... זה לא אותה הרגשה שאתה מגיע ללונדון בפעם הראשונה, וזה... מה, משחקים אולימפיים? אני פה? זה כבר לא זה, אתה מגיע... אתה כבר מגיע לעבוד. אתה כבר ממש מגיע. כן. אתה יודע לאן אתה מגיע, ואיך זה ייראה, ומה אתה צריך לעשות שם, ואתה רק לא יודע את הסוף. אתה מתאר לעצמך, כן? יש תוכנית מסוימת שאתה צריך להיצמד אליה, ואם תיצמד ב-100%, אולי זה יצליח, כי יש עוד הרבה מאוד כאלה שעושים את אותו הדבר. אבל זה הרגשה שונה לחלוטין, המשחקים האולימפיים השניים, אתה כבר מגיע מתחושה. כן. בוא נלך ל-2019, משחקי אירופה, במינסק, גם הייתי איתך שם, לא איתך פיזית, אבל הייתי שם במשחקים הנדרים האלו, עיר שאני הכרתי, אני הכרתי את מינסק ממחנות אימונים שלי, אתה יודע, כמאמן,
הם פשוט הפכו את העיר הזאת לאחת הערים היפות שאני ראיתי, ממש הם עירכו משחקים מדהימים, זה גם כאב לי לראות בתקופה האחרונה בטלוויזיה מה שהיה שם עם כל ההפגנות והבלגן שהלך שם בבלרוס, אבל אתה יוצא מהמשחקים האלו עם מדליית זהב. אגב, אני חוזר שנייה לריו. אני חושב שבריו היה לי הרבה יותר פספוס מאשר בלונדון. בהרגשה. למרות זאת שהמקום היה מקום יותר רחוק מהמקום הראשון. כן, אני בטוח שיכולתי לעשות הרבה יותר בריו. גמר יכולתי לעשות. אם בלונדון זה היה סוג של, אני לא יכול להגיד שזה היה לא טוב, אבל לא בטוח, לא הגעתי עם כל כך הרבה ביטחון ויכולת, וניסיון כמו שהגעתי לריו. ובריו באמת יכולתי לעשות גמר, פספסתי בגדול שם. פשוט פספסתי. מה, אם אתה שמת אצבע על משהו עיקרי שבגללו פספסת? קשה להגיד. אין משהו עיקרי. זה דברים שפשוט לא התחברו באותו היום. זה לפעמים זה הפאזל הזה שמחבר את גם את הכוכבים להרגשה הכללית, ואני ממש מאמין בזה, כן. זה לא הזון הזה שאולי היית ב-2013 באליפות אירופה, אולי משהו אחר. כן, שוב, זה הרבה מאוד גורמים ביום אחד. הרבה מאוד, אני לא יכול להגיד שהיה משהו פלילי שקרה ושזה פשוט ריסק אותי. לא קרה שום דבר, אבל לא קרה שום דבר טוב גם. פשוט הדברים לא התחברו. ומאוד חבל שלא התחברו, כי הגעתי מאוד מוכן באותה תקופה, מאוד בכושר טוב. יכולתי לעשות, אבל... אני קופץ איתך ל-2019, כי האינסטגרם נותן לנו שעה ונותר לנו בערך 13 דקות, אז אני רוצה להספיק עוד כמה דברים. אז 2019, מינסק, מדליית זהב, שוב ההמנון מתנגן, מקודם ברוריה כתבה התרגשות מעל ומעבר. כן, מינסק 2019. זה אחד ה... אני לא יכול להגיד לך שאני זוכר בוודאות את כל הגמרים שעשיתי ואת כל המדליות שאספתי. אני זוכר במקרים מסוימים של גביע עולם או מדליות מסוימות שעשיתי. את המקרה הזה אני זוכר ואני לא אשכח לעולם, כי פשוט זה התחרות הכי ממוקדת, הכי נכונה, ההכנה הכי נכונה, הדרך הכי נכונה. הכל פשוט התנהל בצורה מושלמת. מההגעה לכפר, בכפר עצמו, ההגעה למטווח, האימונים, הכל התנהל מופתי, אצלי לפחות, כן? כמו ש... מה שכתבתי לעצמי, יכולתי לשים וי בכל שורה. גדול. הכל היה מושלם. אני הגעתי עם תוכנית, והתוכנית הזאת הייתה... הכל התנהל ב-100%, הכל הצליח. וכשנכנסתי לעמדה, מה שאמרתי לעצמי, מה שקבענו עם המאמן, מה שעבדנו עליו, נסגר ב-100%, הכל עבד. ואז מגיע גמר. עוד פעם, החדר של ההתארגנות, עוד פעם ההתארגנות לגמר, מתכוננים, יוצאים, ושוב, ככה, אותם את עצמי, ונטו עבודה, כמו שקבענו, כמו שאמרנו, ככה אנחנו עובדים. ופשוט הדברים התחברו בצורה מושלמת באותו יום, הכל. אני לא יכול להגיד, הייתה תחרות מאוד קשה, באמת קשה. במיוחד בגמר עצמו, בכדורים האחרונים, זה היה פשוט לשבור את עצמך כל פעם מחדש, והדברים פשוט הצליחו, הכל עבד פיקס. וקריטריון אולימפי. וקריטריון אולימפי, כן. כן. ועוד הפעם. יו, איזה... זה מרגש אותי לשמוע את זה, אתה יודע, ממש, שאתה אומר, אני יכול לשים וי על כל מה שכתבתי, על כל מה שהכנתי, יואו, זה האידיאל, זה הדבר, אני מאחל לך בטוקיו, לעשות וי על כל מה שכתבת ולהביא מדליה, אתה מרגיש היום הכי מוכן שהיית אי פעם? ככה, יצאנו מהמשחקים האירופאים,
והגענו לתחרות יחסית גדולה בפולין, סליחה, לא בפולין, מה אני אומר, במינכן, בינואר, השנה אגב, כן? ועשיתי שתי תוצאות יותר גבוהות ממינסק. אבל וואו. זה לא היה אותו דבר, כן? פשוט, אמנם התוצאה הייתה טובה, אבל זה לא היה אותו דבר. גם שם עשיתי מדליה. אחרי זה הייתה אליפות אירופה, השנה הייתה אליפות אירופה במרץ, בסוף פברואר, תחילת מרץ, בפולין, ששם יצאתי שלישי, מדליית ארד. וגם שם הדברים עבדו טוב, כן, עבדתי והיה לי די ברור למה אני מגיע לשם ועם מה אני רוצה לצאת משם. הכל עבד טוב. ואז באה הקורונה. איך באמת אתה יוצא, איך אתה מתאמן בתקופה הזאת? די סדיר, הייתה תקופה שהייתה סגר ופשוט לא יכולנו להתאמן, כל מוסדות הספורט היו סגורים ולא יכולנו לקיים אימונים. אז התאמנתי בבית במשך חודשיים וקצת. כמו כולם. כמה מתוך האימונים שלך הם אימונים שהם לא כליאה עצמה, אלא כושר, כי אנשים חושבים לכאורה שאתה צריך רק לעמוד ולראות, אבל כמה מאמץ יש בזה וכמה מאמץ מנטלי יש בזה? זה מטורף. כן, המנטלי הוא... אני לא יכול להגיד לך שאני עושה אימונים מנטליים הסדרים. לא זקוק לזה, כי אתה עובר את זה באימונים ובתחרות עצמן, זה באופן קבוע, אבל מבחינת כושר, תראה, אני לא מתעמלת ולא בלרינה אמנם, כן? אני לא חייב להישקל כן. כל מיני גרמים ודברים כאלה, אבל... אני יכול להגיד לך בוודאות שאנחנו צריכים לשמור על משקל, זאת אומרת, אם תפסת משקל שהוא טוב לך ואתה מצליח איתו, אתה חייב להיצמד על זה, ולהיצמד בגסות להיצמד, זאת אומרת, אתה חייב להגיע לתחרות באותו משקל שאליו התרגלת, לא התאמנת, כי זה יכול לפגוע מאוד ביציבות. זה יכול פשוט... זה כל דבר קטן משפיע. כן, כן, ודאי, זה דקויות, זה הדקויות. כן. אני חושב שהמהפך הגדול אצלי מבחינת הישגיות היה באיזשהו שלב שהבנתי שעבודת גרזן זה טוב, כן, זה מהר, אתה יכול לבנות איזושהי צורה, אבל צריך גם לעבוד עם סכין קטנה. הדקויות, הדברים הקטנים, זה מה שבונה בסופו של דבר. כושר, אנחנו עושים אימונים של 3 פעמים בשבוע, שזה באופן קבוע. שוב, במהלך עונה סדירה, לא כמו היום. היום זה בלגן אחד שלם, כי אתה מתכונן לתחרות אחת, שבוע אחרי זה מודיעים שמתבטלת, עוד הפעם מתחיל להתכונן לתחרות אחרת, גם היא מתבטלת, וזה פשוט שובר את כל התוכניות. אין, אתה לא יכול להצמד לשום תוכנית סדירה. אבל כשיש תוכנית סדירה, נגיד עכשיו מתחילים להתכונן לתחרות מסוימת בדצמבר בפולין, אז יש תוכנית ונצמדים אליה, 3 פעמים בשבוע זה כושר, יש אימונים שהם בנפרד, שהם אימוני יציבות, שלא כל קלה עושה, כן? כל אחד והתוכנית שלו, אני עושה, וכמובן רוב הזמן, רוב האימונים, במטווח מול המטרה. קצת לפני סיום, סרגי, ספר לי טיפה על אשתך והבנות. אשתי, זה מתחיל מאשתי, אחרי זה הבנות. ברור. ב-2015, אחרי המשחקים בבקו, 4 חודשים אחרי, אני הכרתי את אשתי בחתונה של אחיה, פה במוסקבה. וזהו, וכמה, 8 חודשים אחרי זה התחתנו. אוקיי. כן. והבנות בנות כמה הן? זאת אומרת, אפילו לא 8 חודשים, חזרתי מהאולימפיאדה בריו, והתחתנו, או שזה היה לפני. באוגוסט חזרנו מאולימפיאדה, לא? אוגוסט. כן. שיחקנו את החתונה, לא. התחתנו ב-13 למאי, אבל החתונה עצמה הייתה ב-28 לאוקטובר. בגלל האולימפיאדה, בגלל שאי אפשר היה לעשות את החתונה, אז פשוט שמנו בעל ואישה, ואז חזרתי מאולימפיאדה וכבר הייתה חתונה.
איזה כיף. והבנות בנות כמה? 3 שנים ו4 חודשים. אחת בת 3 שנים ואחת בת 4 חודשים. תאומות. הן תאומות בנות 3 ו4 חודשים. וואי, איך זה לגדל תאומות? מדהים. לא קשה בהתחלה? ששתיהן בוכות, שתיהן רוצות לאכול, שתיהן עושות... קשה, קשה. זה לוגיסטיקה. זה המון לוגיסטיקה בהתחלה, זה די קשה, כן. ובלי העזרה של ההורים זה קשה פי אלף. אני לא אומר לעצמי אפילו איך עושים את זה בלי עזרה. בטח. אבל עכשיו זה התענוג, עכשיו אתה מתחיל לקצור את הפירות. בגיל הזה זה גיל, וואי, זה גיל, אני עבדתי עם כאלו קטנים בגימנסטיקה, זה לאכול אותם. כן, לגמרי. הם עכשיו התחילו אצלי שחייה לפני פחות מחודש. מעולה. שבועיים, למה אני אומר פחות מחודש, שבועיים, שהם התחילו שחייה אומנותית, אבל זה כזה מתנדנד, עכשיו זה שחייה אומנותית, מחר זה ריקודים, וזה די נזיל עכשיו, גמיש. אפרופו שחייה אומנותית, אז התראיינה אצלי גם אנסטסיה גלושקוב, גם מעניין לשמוע על הענף הזה. סרגי, אנחנו ממש בדקות האחרונות, משהו שמסר לספורטאים צעירים, שמתחילים בענף הקליעה, אתה יודע, הפורמט הזה שאתה מתראיין בו כרגע ימשיך להופיע אצלי באינסטגרם, ביוטיוב, אז אני מניח שספורטאים עוד יצפו בו, כי אני אפרסם את זה כך שזה חשוב לי שספורטאים וההורים של ספורטאים יראו את השיחה הזאת, כי זו שיחה מאוד מאוד מעניינת, גם בהיבט של עולה חדש שהגיע לארץ והיה לו קשה. אז מסר לספורטאים צעירים בענף הקליעה, או אפילו בכלל בכללי מסר, אני לא חושב שזה דווקא לענף הקליעה, זה קשור לכל ענף. קודם כל, שוב, אנחנו בכישרון. יש איזשהו הרגל לאנשים יותר מבוגרים ממני לקבוע שלזה יש כישרון ולזה אין כישרון. כישרון זה מה שאנחנו קונים עם השנים. עם המים שזורמים בנהר, זה לאט לאט בונה את הכישרון. לא להסתמך על זה, לא יכול להגיד שלא להאמין בזה, אבל למי שיש את הכישרון הזה שקוראים לו כישרון, לא לחשוב שזה מה שיקבע בסופו של דבר, ולהמתין שזה מה שיביא את ההישגים בסופו של דבר. צריך לעבוד קשה גם אם יש וגם אם אין. ואם אין, אז עובדים שתיים יותר קשה, ומגיעים בדיוק לאותם הישגים בסופו של דבר. פשוט לא, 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 לא לפרוש, לא לעזוב, לא לפחד מזה שלא מצליח, או פשוט לקוות לטוב ולעבוד קשה. לעבוד קשה והרבה. ולהאמין כי אתה יכול בסופו של דבר להגיע לפיק הזה, לטוב. עבודה קשה, אין ספק, כותבים לך פה, כל מי שרוצה להתנסות בענף הקליעה מוזמן לבוא אלינו למועדון בנשק הצפון, להתנסות בחינם ללא עלות, נשמח לראות את דור העתיד, אולי נמצא את הסרגי הבא בישראל, אבל בינתיים יש לנו את סרגי הזה. סרגי ריכטר, היה לי הכבוד והעונג לדבר איתך, להכיר את הענף המדהים הזה, אני מאחל לך המון המון בהצלחה, בתקווה שאולימפיאדת טוקיו תתקיים, סיפרת לנו שקיבלת הודעה משמחת היום, שיהיה לך המון אושר עם אשתך ועם הבנות, וממש נהניתי, היה ממש ממש כיף, אז המון המון תודה. תודה רבה, שיהיה לנו בהצלחה. אחלה, סרגי. ביי ביי. ביי ביי.